שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לתלות מדף של איקאה, מדף שגם נקרא מדף צף, כי הוא לא יושב על תומכים, הוא לא יושב על מה שנקרא מחזיקי מדף או קונסולות, אלא הוא יושב על איזשהו משהו תומך שבעצם מחובר לקיר והוא נסתר. אז זה בעצם המדף שלנו, מדף יחסית גדול, ואם אנחנו מסתכלים פה, זה החלק בעצם שתומך את המדף בתוך הקיר. אנחנו בעצם לוקחים את החלק הזה, מחברים אותו לקיר, קודחים, שמים ברגים, מחברים אותו לקיר, ואז בעצם מלבישים את שני החורים האלה שפה על שני הפינים האלה הבולטים, ויש כאן שני ברגים קטנטנים שאנחנו מחזקים אותם, והם בעצם נכנסים פה בפנים, ככה בצורה הזאת. אנחנו נגיד שזה מחובר לקיר, אז אנחנו פשוט מלבישים את המדף עליו, ואז סוגרים את שני הברגים האלה, ובעצם המדף יושב בצורה הזאת. אז מה שאנחנו צריכים לעשות לפני כן זה לקחת כמה מידות קטנות. בואו ניקח את המידה הראשונה. המדף הוא בגובה או עובי, לא משנה, של 50 מילימטר, 5 סנטימטר, זאת אומרת המרכז שלו באמצע זה 2.5. יכול להיות שניקח אולי מידה שתהיה לנו קצת יותר נוחה. ניקח את המרחק מקצה המדף עד קצה הברזל, יש לנו 22.5, ובצד השני יש לנו קצת יותר מ-22.5, יש לנו 22.8. עכשיו חשוב מאוד שאנחנו נדע מאיזה צד יש לנו איזה מרחק, מכיוון שזה החלק התחתון של המדף, ומכיוון שהמדף הזה הולך לשבת פה, זאת אומרת הצד הזה בעצם יהיה פה בצד הזה, ואנחנו רוצים לקחת מידה פה מהנקודה שבה הקיר נשבר בעצם והופך מקיר ישר בעצם לשני קירות. אנחנו רוצים שהמדף ימוקם פה הצידה, ואז אנחנו צריכים לקחת בעצם מידה מהצד הזה, והמידה שלנו היא כמו שאמרנו 22.8. אנחנו אפילו ניקח ליתר ביטחון 23 כדי שיהיה פה מרווח של איזה 2 מילימטר. את המדף אנחנו רוצים לקבוע בצורה כזאת שהחלק העליון שלו, זאת מדידה שכבר עשינו מלפני כן. אנחנו רוצים שהחלק העליון של המדף יהיה בגובה 141 מהתקרה, ואז אנחנו בעצם מודדים מפה 141 סנטימטר, שזה יוצא פה. אנחנו מסמנים פה איזשהו קו קטן. שימו לב שחשוב מאוד, יש בצד אחד של הפין יש פה חור, בצד השני אין חור. הצד של החור הוא הצד התחתון שאליו מתברג הבורג שראינו שיושב מתחת למדף, ולכן בעצם המסבך הזה, המבנה הזה, צריך לשבת פה בצורה הזאת. עכשיו מה שנשאר לנו למדוד זה למדוד מפה, מהקו הזה של 141, בעצם לקחת 2.5 סנטימטר, שזה מרכז הקו הזה. אז אנחנו ניקח פה 2.5 סנטימטר, ואנחנו רוצים לקחת מקצה הקיר, אמרנו 23 סנטימטר, ובעצם זה יישב בצורה הזאת. אנחנו נסמן פה את האמצע שלו, זה צריך לשבת בצורה הזאת. אוקיי, יש לנו פה 23 סנטימטר מצד אחד, יש לנו כאן, מדדנו 2.5 סנטימטר, פה בעצם יישב הקצה העליון של המדף. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נסמן חור אחד, ואחרי שאנחנו נעשה חור אחד אנחנו נסמן את יתר החורים על ידי זה שאנחנו גם נשים פלס ונראה שהוא באמת עומד אופקי. אז נסמן פה איזשהו חור אחד, נסמן אותו כאן באמצע. בכוונה אנחנו נסמן אותו באמצע כדי שאם אנחנו נצטרך טיפה להזיז אותו ימינה או טיפה להזיז אותו שמאלה כדי שהמדף יישב בדיוק איפה שאנחנו רוצים, אז תהיה לנו את אפשרות המשחק הזאת.
ועכשיו אנחנו ניגש לקדוח את החור הזה. שנייה לפני שאנחנו קודחים את החורים בקיר, אני רוצה להראות לכם איזשהו פטנט קטן שימנע מכל הלכלוך, מכל הנשורת של הקידוח, ליפול לכם על הרצפה. אז מה שאנחנו עושים זה דבר כזה, אנחנו לוקחים איזשהו דף בגודל A4 או כל גודל אחר שאנחנו רוצים, ואנחנו מקפלים אותו בצורה כזאת, אנחנו פה לא מקפלים אותו ישר, אלא קצת הצידה, בצורה כזאת שתיפתח פה בטן. אני לא שם אותו ממש קו אחד על השני, אלא אני קצת מכניס אותו פנימה בצורה כזאת, קצת קשה לראות עם המצלמה, ואני מדביק אותו פה עם סלוטייפ, נותן לו הדבקה כזאת קטנה שתחזיק אותו. בצד השני אני עושה אותו דבר. וקיבלתי פה בעצם איזושהי מעטפה שלתוכה יכול ליפול הלכלוך. על החלק הזה אני מדביק גם כן סלוטייפ. אני שם פה סלוטייפ בצורה כזאת. ואת זה אני שם קצת מתחת לחור בעדינות, אני לא מדביק אותו חזק לקיר, ממש טיפונת בעדינות, ואני שם אותו מתחת לחור שאני רוצה לקדוח, שזה החור הזה בעצם, וכל הלכלוך ייפול פה לתוך המעטפה. אנחנו לוקחים מקדח, שמנו פה מקדח 6 מילימטר, לא צריך משהו מעבר לזה, זה מה שמתאים לחורים האלה. ואנחנו כמובן שמים אותו על מצב של רוטטת, או מצב של פטיש, או פטישון, או דופקת, או כל אחד איך שהוא קורא לזה. אני ממליץ להשתמש באטמי אוזניים, כי הרעש הוא מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד גבוה, מאוד צורם, וחבל להרוס את האוזניים. אז אנחנו נעשה איזשהו חור, ונמשיך. קדחנו חור. אנחנו לוקחים דיבלים, לוקחים פטיש, ותוקעים את הדיבל במקום. אנחנו יכולים להסיר את המעטפה הזאת, אנחנו לא נזרוק אותה, אנחנו נשתמש בה בהמשך. לקחנו בורג, שמנו אותו בחור המתאים לקידוח, ואנחנו פשוט נבריג אותו לתוך החור שלו. אנחנו יכולים להשתמש במבריקה ואנחנו יכולים גם להשתמש במברק, זה לא ממש משנה. ועכשיו מגיע השלב שאנחנו מודדים פלס. אנחנו לוקחים פלס, שמים אותו פה על החלק הזה, ואנחנו צריכים את זה לעלות כלפי מעלה כדי שזה יהיה פלס. אנחנו מעלים עוד טיפה, קיבלנו פלס מדויק. אוקיי, הבועה צריכה לעמוד בין שני הקווים הצדדיים. בואו נעשה את זה ככה, זה פלס מדויק. ושנייה לפני שאנחנו מסמנים את יתר החורים, אנחנו נלביש את המדף ונראה שאכן לא טעינו במידות והכל יושב כמו שצריך לפני שאנחנו קודחים את כל היתר. אנחנו לוקחים את המדף ומכניסים אותו לתוך הפינים, ואנחנו רוצים לראות שהוא באמת יושב פה בגובה, במקום הנכון, וגם מבחינת הגובה שהוא במקום הנכון. לפני שאנחנו קודחים את כל יתר החורים, הלבשנו, הוא יושב פה בדיוק פיקס, ניקח את המידה שלו מלמעלה, ואכן הוא בול 141. מה שנשאר עכשיו, לעשות זה לוודא שהפלס לא זז, לסמן את כל יתר החורים, לקדוח אותם ולהבריג אותם. הפלס טיפונת זז, הנה הוא כרגע מדויק. אוקיי? ואנחנו עכשיו מסמנים
בצורה נוחה את שאר החורים. מסמנים אותם במרכז. לא חייבים אפילו לקדוח את כל החורים, מספיק לקדוח 2-3 חורים פה, חור אחד פה ועוד 2-3 פה, לא צריך את כולם, אבל ליתר ביטחון אנחנו נסמן את כולם אם בכל זאת נרצה לקדוח אותם. ואנחנו פותחים את הבורג ששמנו. אפילו לא חייבים לפתוח אותו עד הסוף, אפשר רק לפתוח אותו ולשים אותו ככה נגיד. ואנחנו קודחים את כל היתר. אוקיי, אנחנו החלטנו לא לקדוח את כל החורים, קדחנו בעצם 3 חורים פה, בחרנו את העליון, 2 הקיצוניים ואת העליון, חור אחד באמצע ועוד 2 הקיצוניים ואת העליון, לא צריך יותר מזה. עכשיו אנחנו נתקע בהם דיבלים ואחרי זה אנחנו נבריג לתוכם ברגים. תקענו את כל הדיבלים בחורים שלהם, ומה שנעשה עכשיו זה נחבר עוד בורג אחד פה בקצה השני. נחזק אותו לא הכי חזק, נוודא עוד פעם שיש פלס. אוקיי, יש לנו פלס מדויק, ואחרי שיש לנו פלס מדויק אנחנו יכולים להבריג את כל יתר הברגים בלי בעיה בכלל, בלי לחשוב פעמיים, וגם להדק אותם חזק. הברקנו את כל הברגים, אין לנו צורך לבדוק עוד פעם שזה פלס כי זה פלס, אבל מה שכן, אנחנו רוצים לוודא שהדבר הזה, שהמדף הזה באמת הוא חזק. אנחנו פשוט תופסים פה ומנסים לנענע אותו, מנסים לקעקע אותו, כאילו מנסים בעדינות, לא בהיסטריה, להוציא אותו מהמקום, ואנחנו רואים שהוא מאוד מאוד חזק, ואנחנו יכולים לדעת שאת הספרים שהוא אמור לסחוב, הוא יסחוב עליו בלי בעיה. החלק האחרון שנשאר בעצם זה לקחת את המדף, להלביש אותו על הפינים ולסגור את 2 הברגים שלמטה. אז נעשה את זה. זה אחד, ונותנים פה סגירה על הבורג בעדינות, וסגירה שנייה. כל התפקיד של הבורג הזה הוא לא מחזיק את המדף, הוא לא כאילו מחזיק את המשקל, אלא בסך הכל הוא מונע מהמדף לצאת החוצה. זה כל התפקיד שלו בחיים, הוא לא מחזיק שום עומס עליו. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להתקין מדף של איקאה, נקרא גם מדף צף, מדף שאין לו פה תומכות, אין לו פה קונסולות, אלא מדף שיושב על מבנה שבעצם מחוזק לקיר ונמצא בתוך המדף מאחוריו. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תהנו מהם, ואם אתם רוצים אז גם תבואו לסדנאות שלי. אז להתראות בסדנאות.